ते जगह होते रहते סגר אותם בפנים. כן. מה, רק שלוש דגים? תגידי לו רגע. אז יופי. רואה למה אני אוהב דגים גדולים? אורן! רגע. זה לא רגע, זה יתקרב, זה לא טוב. שיר! איזה עסוקים הם. לא אכפת להם האדומה אפילו. מה זה? פית. מה הוא אוכל, אני? תראה ממש, איך הם מתנשקים. זכוכית! זכוכית איתו. אורן, תן לי.